הנושא הבא שלנו הן נקודות החן. השומות שעלות לעתים להיות בעייתיות וחסרות חן, ואף לגרום להתפתחות סרטן העור. הגילוי המוקדם הוא קריטי במקרה הזה, ובעניין הזה בדיוק הזמנו לכאן דוקטור ניר נתנזון, מומחה לרפואת עור. שלום לך. אז לפני שנדבר על הדרך המאוד מקורית שבה אתה נוהג לעקוב אחרי שומות, בוא נחזור ונזכיר את סימני הגימל שלנו, איך אנחנו עוקבים אחרי שומה ומתי אנחנו צריכים להיזהר. על מה מתבוננים? כעיקרון, הסימן הכי חשוב לא מתחיל באות ג', מתחיל באות שינוי. הדבר הכי חשוב צריך לזכור, שומה שמשתנה או נגע חדש שמופיע, הוא קודם כל חשוד עד שתוכח חפותו. הנה, יש ג', זה גיוון. אם פתאום השומות מתגוונות, יש איזה גיוון בהם. אמת, זה רעיון טוב. עכשיו, ארבעת הגימלים שדיברו עליהם הם הגודל, הטוענים של שומה שקוטרה מעל 6 מילימטר, שזה בערך כמו מחק של עיפרון, היא יותר מסוכנת. גיאומטריה, שומה שהיא לא מאוד סימטרית, היא יותר מסוכנת מאשר שומה שנראית סימטרית. בוא נבין את זה עד הסוף, כיוון שאם השומה, אנחנו רואים פה, מה אנחנו רואים פה? כאן רואים דוגמה יפה לשינוי. רואים דוגמה בצד שמאל של המסך, רואים שומה קטנה שגדלה תוך שנה כמעט פי 3. זה לא בהכרח מלנומה מה שאנחנו רואים. זה לא בהכרח, אבל צריך לבדוק. קודם כל צריך לבדוק אותה. וזו דוגמה טובה לשינוי. אז מה תגידו לי, אמרנו, זה גיאומטריה, שומה שהיא אסימטרית, היא יותר חשודה מאשר שומה שהיא סימטרית. משום שסרטן לא עובד בלי פרופורציות וגדל באופן אקראי לחלוטין. לכן יהיה לשומה הזאת הרבה גוונים, וזה הגימל השני. כמה זה הרבה? מדובר מעל 3 ומעלה. איתי אמרנו, ייתכן שהגודל שלה יהיה מעל 6 מילימטר. מה אנחנו רואים פה? לא, כאן רואים שומה בדרך מכשיר כזה שנקרא דרמוסקופ. יש לנו לראות את המבנים הפנימיים שלה, שהוא מעלה משמעותית את היכולת לבדוק, אבל אבל נדבר טיפה יותר מאוחר. איזה עוד גימל שכחנו? אמרנו, הגבולות. הגבולות שאינם סדירים במיוחד, גם הם בגלל שסרטן, כמו שאמרת נכון, מגדל כפי שהוא רוצה ולא כפי שאנחנו רוצים, הגבולות יראו משוננים או מוזרים ולא סדירים. זה 4 הגימלים. יפה. אבל הסימן החמישי הוא חשוב יותר, השינוי. פתאום צמחה לה שומה. בוא נדבר עכשיו על הטכניקה שבה אתה עורך מעקב. אני מתאר לעצמי של אנשים שהם ג'ינג'ים, בירי עור, עם נטייה לסרטן במשפחה, הם רואים למעקב הכל כך צמוד הזה. אבל מעל כולם, גורם הסיכון החשוב ביותר הוא דווקא ריבוי נקודות חן. כולנו יודעים שלשמש יש תפקיד חשוב בגרמה של סרטן העור, אבל הגורם שהוא יותר חשוב אפילו מהשמש הוא ריבוי נקודות חן. כאשר לאדם יש שומות מרובות, נקודות חן מרובות, וכמה זה הרבה, כמו לידי טוב צריך לשאול, הרבה 20 ומעלה. כל אדם, ברגע של אדם יש מעל 20 שומות על פני כל גופו, סיכוייו ללקות במלנומה, שהוא סרטן העור הקטלני ביותר, הם גדלים. ומאחר שבמלנומה אנחנו לא יודעים לרפא, הגילוי המוקדם כאן הוא קריטי. יפה, אז בואו נדבר על השיטה החדשה. אוקיי. השיטה החדשה בעצם מבוססת על 2 שיטות נפרדות שמחוברות. יש לנו מכשיר שנקרא דרמוסקופ, כך הוא נראה, וראינו אותו איך נראית התמונה שלו מקודם. הוא מאפשר לרופא העור לראות לתוך נקודת החן ולראות שם שינויים שאינם גלויים לעין הרגילה. והשיטה השנייה נקראת צילום כל גופי. אנחנו לוקחים אדם שיש לו מאות נקודות חן על פני הגוף, מצלמים אותו מכל הכיוונים, וחוזרים לצילומים האלה. אולי נראה דוגמה, אם אפשר להראות דוגמה לצילום כזה שהוא מחולק, הנה. לוקחים אדם, מחלקים את גופו ל-22, 24 במקרה הזה, חלקים שונים, ועם כל חלק הזה הוא בעצם צילום באיכות מאוד מאוד גבוהה. חוזרים על הצילומים האלה כל שנה, ואז ניתן לבצע השוואה אובייקטיבית, ורואים האם יש שינוי. וזה כמובן חשוב לאותם אזורים נסתרים יחסית, כמו הגב, או העכוזים, או הריחיים האחוריות, שרוב האנשים לא שמים אליהם לב. אחת לשנה לאנשים שנמצאים מרובי שומות. לא כך מרובי, 20 שומות יש, אני יודע, לכל אדם שלישי. לא, למעלה בטח חושבים שזה כ7% מהאוכלוסייה. רק 7% מהאוכלוסייה. הבנתי, יש לי 15. אתה מתקרב. אבל כל שומה, צריך לזכור, כל שומה, גם יש לך רק 3. והשומה המשתנה צריכה בדיקה במהירות האפשרית. יפה, לא נותר לי להודות לך מאוד על השירות הכל כך חשוב הזה שעשית לנו, דוקטור ניר נתנזון. תודה רבה. תודה לך.
לפני סיום, אני רוצה שנצפה יחד בקטע מתוך פסטיבל ישראל שיפתח בשבוע הבא, ואנחנו מיד אחר כך נרחיב בנושא.